феврале. ואני בעצם ממליץ עליה מסיבה פשוטה שכל התערוכות הקודמות של גיל ומוטי שראיתי היו מאוד אינטרסיביות ומרתקות ואני מתאר את זה שגם זאת תהיה כזאת ולכן ירושלים, שלום רב, השעה 8, הנה החדשות מפי איריס לוי.
ראש הממשלה נתניהו קורא לאבו מאזן להתחיל מיד במשא ומתן. השלום אפשרי, אנחנו, כך הכריז נתניהו, צריכים שותף נחוש שייתן כתף וייצא במסע השלום בנחישות כמונו. מאמץ משותף של ישראל ושל הפלסטינים בסיוע ארצות הברית יכול להפוך את השלום למציאות. בנאום בוועידת הפדרציות היהודיות בוושינגטון קרא ראש הממשלה לדחות את דוח גולדסטון. דחייה של הדוח, כך הדגיש, תשלח מסר כי ישראל רשאית להתגונן. תגובה לנשיא אובמה ולראש ממשלת קנדה הרפר על שדחו את החלטת עצרת האו"ם בעניין דוח גולדסטון. בעניין איראן שב ראש הממשלה ואמר כי האתגר הוא למנוע ממנה להתחמש בנשק גרעיני, והביע תמיכה במאמצי ארצות הברית ואירופה בסוגיה הזאת. מדברי ראש הממשלה שליחנו שמואל טל. עם תחילת נאומו של ראש הממשלה קמה אישה ממקומה ופרצה בצעקות לראש הממשלה, ובהם תתבייש, שלום לישראל וגם לעזה ועוד קריאות. אנשי ביטחון נהרו להוציאה מהמקום. נתניהו אמר בהומור שהתקבל באופן חיובי יותר בעצרת האום מאשר בוועידת הארגונים היהודיים. רוסיה מצהירה על תמיכה ביושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן ומביעה חשש כי אם תפטר